מה קורה חברים? ברוכים הבאים לבנקוק, תאילנד. אנחנו נמצאים קרוב לרחוב סטון. שימו לב, אנחנו נמצאים בפארק לומפיני. זה פארק לומפיני, כבר ניכנס, אבל שימו לב מה אנחנו רואים פה כבר בכניסה. הנה יש פה לטעת כוח, יש פה יונים. אני מחפשת מה היא מחפשת. הנה יש פה עוד, אתם רואים אותם? זה פארק לומפיני, זה פארק ענק עם אגמי מים שאתם יכולים לבוא עם דשא, מרחבים, ממש בלב עיר בנקוק. שתי קילומטר מצ'יינאטאון, 2 קילומטר מקניון MBK. שימו לב, אנחנו עדיין מחוץ לפארק. שימו לב את הבניינים, את הבנייה, ממש הכל מחודש, הכל יפה. לתחנות, יש לכם פה את הלוחיות האלה שאומרים לכם מתי מגיע, באיזה זמנים, מה השעה. כמו שאתם רואים, השעה פה 3:40. הנה, בואו נראה מה יש פה. יש פה דגים, מלא דגים. דגים, והנה לטעות כוח מלא. עכשיו בואו ניכנס לפארק, בואו נראה, פתוח, אפשר להיכנס. אתם רואים, זה השם, זה המקום. שרוצה אנגלית, בבקשה. זה לדעתכם, אסור לעשן, אסור לשתות פה אלכוהול. ככה לפעמים יש גנים, אם אתם שותים אלכוהול, מעשנים בגנים, לא אוהבים את זה, נותנים על זה 2,000 בת, שזה 200 שקל. בואו נעשה פה הקפה, שימו לב, הרבה דשא. ממש יש לכם יער בתוך העיר. אחד יכול לשבת, להתפנק, לפתוח מחצלת בדשא, לשבת על הספסל, להביא כדור, לשחק טניס, מה שבא לכם. יש לכם פה ערך למרחבים, לעשות כיף, לעשות אווירה. הנה פה יש גם דוכנים
שמוכרים שתייה, מוכרים אוכל. בואו נראה מה המחירים פה, רק בואו נראה. שימו לב. סוודיקה. כן, 4 שקלים. בוא נקנה משהו קטן. You have this 20 for 20? 20. With sugar, no sugar. Sugar. Yeah. Oh, sorry, no sugar. This is not sweet? Yeah, no sweet. 20. You have- And sweet 40. This sugar? Have sugar? Yeah, sugar 2%, 40 baht. 40? Okay. 20 finish. Yeah, okay. 40, no? Yeah. Okay. 40 this. 20. No. Okay, 30. Yes, 30. 30. 30. Okay. Okay, give you. Okay. Okay, thank you. Okay, thank you so much. Add, huh? No. Okay. No. Thank you. Kapun kap. כן, זה מה שקנינו. Thank you. ביי. כן, גם שם בהמשך, איפה שאתם רואים את האוהלים האלה, שם גם יש כל מיני חנויות, כרגע סגור, כנראה ירד גשם. כן, כי עדיין מוקדם. אבל עכשיו יבש, נחמד, כנראה ירד פה איזה חצי שעה גשם. חשבו הולך להיות להם עניין, אבל הנה, ירד, הפסיק, אפשר ללכת, להסתובב בכיף. הנה יש לכם שם גן שעשועים. אתם רואים? פינות ישיבה כבר מוכנות, מוצלות. יש לכם פה עורבים. יושבים על הספסל, מבסוטים. הלו. פה יש לכם שירותים. הנה יש לכם נדדות, אני רואה שם, בגן שעשועים. יש לכם פה מכון כושר גם, חברים. רוצים מכון כושר בפארק ולעשות ריצה גם סביב הפארק. אז הנה יש לכם את זה פה. שימו לב איך זה נראה. איזה יופי, שימו לב. מכון כושר מקומי. הלו.
הוא מדבר עם החתולים. הנה, שימו לב, הבחור מתאמן, שימו לב את המתקנים. ממש אזור נחמד, מזכיר לכם איך המתקנים הומצאו. יפה, אבל יש לכם פה את כל סוגי המתקנים, גם לילדים, גם גן שעשועים וגם מכון כושר. שימו לב לאגם, שפה משמאלנו אגם הענקי. כן, זה כמה אגמים יש פה במתחם. גם פה יש לכם לעשות מתח, אם אתם מתכוננים לנינג'ה. שימו לב לאגם, יש לכם גם סירות באגם שאתם יכולים להזכיר ולשוט. יש לכם גם בהמשך אגם ענק יותר. שימו לב, ספסלים ממש פה נחמד, מקום יפהפה. והנה הבינג בנג, מגדל השעון, ווואלה, השעון מכוון חברים, שעון לפי השעה. כרגע 3 והוא על 3. יש לכם פה פחים לפי מחזור, לפי סוג הפח. יש לכם פה סביב כל הפארק הרבה כניסות מכל הפינות, מכל הסמטאות. אז הנה אתם רואים בהמשך שמה, מסתכלים ישר, יש לכם פה עוד כניסה לפארק. בואו נראה, פה יש לכם עמדה עם שריון של צע וכדורים, ועל כל כדור יש לכם צורה אחרת, סיפור אחר, אטרקציה אחרת, כן? שריון פק, אבל סתם יפה. פה יש מבנה ענק יפה. מה רשום פה? רשום פה בית תאילנדית. פה גם רשום בית תאילנדית, כנראה זה משהו יפה, היסטורי שלהם. חברים, פארק לומפיני. ממש קרוב, אתם רואים את הבניינים הגבוהים, אז ממש יש פה גם את בניין BKK, הבניין הגבוה שיש לכם מצפה מכאן לכל בנקוק, ממש בניין ענקי שאתם יכולים לראות את כל בנקוק מראש הבניין.
אתם רואים, מפרקים את האבנים, מסדרים שיהיה, מחליפים לחדש יותר, משפצים. כן, פה ממש קרוב, 500 מטר מכאן נמצא בניין BKK. זה בניין כמעט הכי גבוה, או שהוא הכי גבוה בבנקוק. אתם עולים לגג, שם בגג יש לכם מקומות ישיבה ממש כמו אצטדיון כזה, שאתם צופים ממש על כל העיר, ויש לכם אפילו משטח שקוף שאתם יכולים לדרוך עליו ולראות ולהסתכל למטה. ממש יפה, חוויה ממש נחמדה. אם אתם לא רוצים לשלם על הכניסה לעלייה לגג, כן, זה לא עולה גם מי יודע מה כנראה, אבל אם אתם לא רוצים לשלם, יש שם מסעדה בגג. אתם צריכים להזמין באינטרנט מקום למסעדה, לקנות משהו אפילו במחיר זול יותר ממה שיבקשו מכם, ואתם כן, ממה שיבקשו מכם, אם אתם תלכו וסתם רק תעלו לגג, אתם יכולים להזמין מקום במסעדה, לקנות משהו קטן, ועל הדרך גם לעלות לגג. יש לכם פה, תראו, הרבה שבילים של מים, לאגמים גדולים, וזה רק ממשיך ומסתרע, ממש מקום נחמד. אתם יכולים לבוא גם עם אופניים, מזכירים פה אופניים ברחובות, ועם אפליקציה יש ברקוד, משחררים את האפליקציה, משלמים איזה סכום ממש קטן, ויש לכם אופניים, עד שאתם מסיימים, מחייב אתכם בהתאם לשימוש. ואתם יכולים לקחת את האופניים ולבוא עם זה לפארק ולעשות פה סיבוב עם האופניים. יש לכם גם כל מיני מבנים. הנה נטעת כוח בשביל, בואו נלך אליה. מה קורה? איפה את הולכת? היא רצה. בואי. הלו. היא לא מבינה עברית עליי. סוואדי קאפ. אוקיי. בטח היא מכירה יותר, היא לא רגילה לראות אנשים אחרים, היא רגילה יותר לתאילנדים. אוקיי? פה יש לכם מבנה כזה נחמד, מרפסת, יכולים לבוא, להצטלם. מבנה בסטייל מקומי.
הנה העורבים יושבים על הגשר, מבסוטים. הוא זורק להם אוכל והם יורדים ללקט, קופצים ללקט, הדגים הם וואו, וואו, שלום. איך הוא רוקד יפה. אתם רואים את המכשיר הזה שמנקה את המים? ככה יש בכל הפארק, ממש, כל איזה... אתם יכולים לראות הרבה נקודות כאלה, ככה שזה מנקה את המים. תראו איזה ציפור נחמדה, איזה שלדר כזה. איזה דקו. באים, קופצים למים, אין להם בעיה. והנה עוד מבנה נחמד. עוד פינה, כיסאות, שולחנות, אפילו פח ליד. ממש, אתם יכולים לעשות ארוחה, לקנות דברים, לעשות לכם קנייה מהסופר ולבוא לפה, להתפנק, לפתוח שולחן בכיף. כן, אבל לא לעשות על האש, כי פה ראינו שהעישון ואלכוהול, אלכוהול אל תשתו פה. לא אלכוהול, לא אלכוהול ולא עישון. אחרת יבוא זה ויביא לכם קנס של איזה כנראה 200 שקל. ראיתי בשאר הפארקים זה 2,000 בת. כנראה הם לא רוצים שיהיה להם פה, יבואו כל מיני חבר'ה, יעשו להם שתייה, יהפוך להיות פה מרבץ של אלכוהוליסטים, יעשו להם זה, הם רוצים לשמור את זה כנראה סטרילי. בסדר, יתפקח להם בהמשך, אבל בינתיים מקום נחמד שאפשר לבוא עם משפחות, לבוא, לשבת, לאכול, להתפנן בכיף. כן, ממש מגניב, בין כל הבניינים וכל המגדלים וכל העיר המחודשת היפה הזאתי. יש לכם פה פארק ענק, ממש כמו יער יפה, וכל פינה, שימו לב, איזה יופי, מסוגננת. יש מבנה אחר בכל פינה, יש לכם תקלים. הנה, שימו לב מה זה סוג של מפה של המקום. הנה עוד מבנה חמוד שיש פה. בוא נסתכל עליו. כן, והנה עוד שירותים. אתם רואים, מבנה הזה, שאתם רואים, עכשיו אתם רואים, זה שירותים. כל פינה פה בפארק יש לכם גם שירותים, שאתם לא צריכים יותר מדי להתרוצץ.
הנה עוד מבנה נחמד שאתם יכולים לבוא, לשבת פה בכיף, לרקוד פה, אני יודע מה לעשות. לא הביאו שולחנות כיסאות, אבל כן, אתם יכולים למצוא פה רעיונות. שימו לב, תקלים, מקום נחמד, לשבת על הדשא אם אתם רוצים לפרוס לכם איזה משהו. הנה גם כיסאות פה יש. וכל מיני יצירות אומנות שהניחו לכם פה. הנה עוד מבנה. כנראה יושבים פה בפארק ועושים להם פה הופעות, כמו איזה במה כזאת. הנה, יש פה אגם, הנה, אגם ענק גם. בואו נסתכל עליו. יש לכם מזרקות פה, סירות. בואו נתחיל מכאן. הנה שם פה סלעים, יש לכם אווירה טבעית. וואי, יש פה מים. פה אתם לוקחים סירה, יכולים לקחת ולשוט, יש לכם פה גשר, אתם יכולים להיכנס מתחת לגשר, לעשות פה הקפות. הנה פה יש לכם מבנה. כל מיני מבנים נחמדים שאתם יכולים לצלם, להצטלם. הנה חתול, תגידי שלום, סוואדי קאפ. סוואדי קאפ. הנה פה יש לכם ספסלים. והנה מזרקת מים ענקית שאתם יכולים להסתובב מסביבה וגם להירטב. אתם רואים איזה יופי, ממש ככה על הצדדים, עושה לכם ואיך תירטבו. הנה פה יש לכם סירות, יכולים לקחת סירה. יש פה כמה דגמים של סירות, בואו נראה. כן, וכנראה לפדל, בואו נראה. הנה אנשים, אתם רואים, לקחו את הברבור ועולים עליו. יש לכם כזה, אם יורד גשם גם, יש לכם מקורה. ושכולם מקורים. וכולם על סטייל מה? בואו נראה מה יש בפנים. פדלים. נשאל אותם רק שאלה רק. How much the price? Free. Huh? Free. Free? Yeah. Yeah? You want to try? Yeah, try. Just one now. Yeah, one minute. What do you want? Thank you. וואלה, ראיתם? שאלתי מה המחיר? אמרו לי בחינם, אני יודע, אוהבים אותי. היי, thank you. הנה הברבור שלנו. וואו, thank you so much. Slowly, slowly.
Okay, D control. I need no, two? no, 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 one. Okay. Yeah, yeah. This one. Okay, D control. Forward, turn right, back, turn left. Okay. Okay, foot forward, spin. Thank you. Now אנחנו נוסעים. איזה יופי, חבר'ה, אנחנו בסירה. אנחנו מפדלים, שימו לב. פידולים, פידולים. כן, כשאנחנו לוקחים אותו אחורה, אנחנו פונים שמאלה. כשאנחנו רוצים ימינה, אנחנו לוקחים את זה קדימה. אתם מבינים? יאללה, בוא ניסע, מה קרה? רגע, בוא נלך למזרקה, בוא נראה את המזרקה שתרטיב את הברבור שלנו. וואלה, ראיתם? פרי. וואי! איזה יופי. בוא נלך למים, למים. הנה אלה פה על הברבור כמו שלי. אנחנו מספר 15, עם 4, בואו נעקוף אותם. I am win. נראה, שימו לב את הבניינים, את הנוף היפה. נראה לכם את הפארק מהברבור. אנחנו נולטים לצד, אין פה חוסר איזון. רואים, יש פה כיסא פנוע, אנחנו עושים לרע. יאללה, כנראה אמרו חינם, אני יודע, רוצים שיפעילו להם את הברבורים, אומרים, שמע, אם אתה לוקח, מפעיל, מוציא את הברבור סיבוב, אם אתה לא רוצה אנחנו נשלם לך, וואלה, לפחות בוא, תרוויח, תיקח, כל כך עושה לך טוב. אז אנחנו מוציאים את הברבור לטיול. הנה, התקרבנו למזרקה. והנה הבניינים, הכל מחודש פה מסביב. ממש ניו יורק, תל אביב. וואי וואי וואי, איך יוצאים מהזה? נוסע ברונדלים. הנה עכשיו, בואו נעשה את הסיבוב.
רק שנייה, שולח פה הודעה. גם הסירה פה שרה שטה לבד. רגע. שם נגמר, אין שם המשך, כן. אבל נראה פה את הגשר הזה, אפשר לחצות אותו, הברבור עובר אותו. יש שם גשר קטן, בואו נראה אם אפשר להגיע אליו. נראה שהגשר נמוך. הברבור שלנו, כנראה עשינו לו טיול טוב. והבחור גבה. כן, רשום פה לא לעבור, הנה. דונות פס. הנה הגשר, אנשים מסתכלים, עוברים. הברבור שלנו אוכל טיפה. או, השפריצת עלינו, ברבור. הנה איך קוראים להם אלה, את האות כוח, שוחות איתנו. חבר'ה, זה ברבור עם פלסטיק, שלא יאכלו לנו אותו. הנה לתת כוח, לך אליו, איך הולכים אליו? בואי. לתת כוח. הנה חברה שלנו שוחה פה. ענקיות. שוחות בכיף, סרוואדי קאפ. חבר'ה נחמדים, מסבירי פנים. לא נושכים, רק מלקקים. לשון נחמדה, עושים שלום. וואלה, אם אתם רוצים מכון כושר, גם המכון כושר בחינם שבגן, וגם פה הפדלים האלה, תקשיבו. זה גם כושר וגם הסירה האמת ששטה לבד. הנה. בואו נראה אותו, אז אתם נתפוס אותו. קולטים אותו שוחה פה? איך להגיע אליו? אוי, מה יהיה? פדל. יגל פניך, לא. הנה הוא. היי, שלום. היי. שטה, אפשר וואלה לאכול משהו, לקחת משהו ולשבת גם בברבור. אבל אל תאכילו אותו כי הוא בסדר, הוא אוכל פה טוב, אתם רואים? בחור גדול. והמון לצעות כוח, ממש, שימו לב. הנה עוד אחת. אם אתם קולטים פה, אין לי פה שוחה. ממש יושבות.
כמו שראיתם הם בורחים ממכם, חמודים לבאות. שימו לב לנוף, איזה יופי, למבנים. רגע, בואו נעבור צד. הופה. הופה. אני רוצה הצד הזה. אוקיי, אנחנו פה בצד הזה, אז עכשיו נעבור לפה. רגע, בואו נשתה משהו, נתרענן. גם פה יש שתי פדלים שלמים, פה יש אחד ככה, אז לא שזה שינה משהו, כן? אבל בוא נבדוק, אולי כן, בוא נראה. יאללה. אפשר ספרסה, הולכים אחורה, זה גם נוסע אחורה. חוץ לשמאלה. לא, תעשה את הסיבוב, הוא לא עושה את הסיבוב. איזה ברבור, הוא הולך ישר יותר מדי. עלה לנו על ה... יש לו, לא הולך שמאלה. בגלל שאנחנו נוטים לצד אחד, הוא לוקח פה רק צד אחד. הנה, חמוד, תסתכל מה קורה איתנו. בוא נלך אליך, בוא. אנחנו פריירים. הנה, קוקוסים יש לכם פה אם אתם רוצים לשתות. יכולים לאסוף. שלום. שלום. איך עושה שלום עם הלשון? שלום. סוודי קאפ. תעשה. אמר שלום פעם אחת, הוא בחור טוב. וואי, איזה חם. יפה. בוא לפה. הנה
אנחנו איתך, מה קורה? בוא, שלום. סוחר בכיף, אחד בתחומו. בואו נראה את הגשר שם, אם אפשר לחצות את הגשר שם בצד השני, בואו ניסע לשם. וואלה, בפינות רואים את האלה של הכוח, איפה מגיעים אליהם? אתם רואים, סופים. זה פרסה, למה שמגיעים פה לצדדים יש פה לפעמים כל מיני צינורות כמו שהמים פחות עמוקים. בואו נעשה פרסה, טיפה נתרחק מהקצוות. איפה זה הלך? תעשה את הסיבוב. בואו. עוד פעם עלה פה על הצינור. בואו נעשה אחורה. יפה, שעת לבד. שאר הברבורים, ברבור, ברווז. הברבור יותר יפה, יש לו ראש יוצר צר, אז אתם יכולים לראות יותר מקדימה, וגם אין לכם את שתי האלה בצדדים של המראות, גם זה יסתיר לכם חלק מהראות. מבחינת ראות, הברבור הרבה יותר מעולה. אז לנו יש את ברבור, אחלה ברבור. מי שרוצה להתענג, לתענוגים, ייקח ברבורים. ככה יש לו מרחב, חלון פתוח, גג פתוח, לא, גג לא פתוח, אבל זה טוב, למה? אתם רואים, יש לכם פה עצים, צדקל, ועליהם לא רואים תמרים, אבל רואים קוקוסים, אז ככה אם יפול קוקוס, יש לכם פה אחלה סנרוף. לא נפתח, אבל מגן טוב גם לגשם, נחמד.
יאללה, שוט, ברבור! שלא יברח לי, רגע, בואו נכוון אותו. רואים פה בטח יש איזה מסעדה ככה שאפשר לשבת. גם בגשר הזה אפשר לעבור. אפשר לעבור בגשר, חברים. הנה העורבים והציפורים מחכים לנו פה. מעיונים, ציפורים, כולם ביחד. איפה אתם רואים אותם פה? הם מבסוטים. אומרים מי שעובר אנחנו חרבנים עליו. חברים טובים. שומרי הפארק. אל איפה? מה קרה? כולה ברבו. הנה. יאללה ברבור. יאללה חבר אופטון. ברבור עד שעושה פנייה, יש לו פניות של אוטובוס. צריך לתת לו מרווח טוב. אם תתן לו מרווח טוב הוא נתקע בקיל. שימו לב איזה נוף יפה של בניינים, של מרחבים, ממש אתם מרגישים, איך אומר? זה העיר בנקוק, חברים, פה אתם מרגישים עירוניים, הכל חדש, הכל יפה, מגניב, כיף, גנים יפים. אין פה ים באזור, אבל יש פה ים אם אתם נוסעים, נראה לי כמה? שעה מהאזור פה. אבל יש לכם הרבה בריכות, לונה פארקים, גני חיות, הרבה אטרקציות, מקום נחמד ועירוני וכיף. וגם אם אתם מסתובבים, אז בגלל שזה אזור של עירונים, אתם רואים, אנשים פה יושבים טוב, אז גם כשאתם הולכים בשווקים ובמקומות, יש לכם פרטיות, יכולים לעבור, אף אחד לא קורא לכם בואו תראו, בואו תיכנסו, רק אולי מינימוס כזה, אבל לא עכשיו דוחפים לכם, או שיש את המסחרה הזאת שכל מיני אנשים שמחפשים להתפרנס בכל מיני דרכים. לא, יותר אנשים שמכובדים, של סטייל, ככה מקום יותר רגוע. אם אתם רוצים להרוויח נוחות, זה אחלה מקום. גם יפה, תקשיבו, פינוק. סירות חינם, חברים, חינם. הלאה, תראו מה זה, נותנים לכם מכון כושר פה חינם. ממש, כל המתקנים, כל הדברים. רוצים לעשות תרגיל לאופניים, יש לכם את זה גם בברבור, הנה אתם יכולים לקחת את הברבור.
איזה פארק יפה, נחמד. יאללה, בוא נחזור. עשינו פה לגימה מהשתייה. כן, זה הדלק שלנו. וקדימה. ברבור עושה פרסה. הברבור הזה עושה לי הרבה פרסות. הלו, הלו, ברבור, ישר, מימינה. או ימינה הוא הבין, הנה, הלך ימינה. הנה, אז אם אתם באים, תיקחו את הברבור הלבן. למה, שימו לב, איך העמודים האלה מתנגשים אחד בדמיון. עכשיו תראו, זה התקופה, הנה, תראו כמה נהיה. באנו, היינו רק 2. עכשיו כמה יש פה, תראו, וואי, וואי. לפחות פה איזה 7 באגם. 7 ברבורים יצאו לדרך, בים במבוא. הנה, שימו לב, אתם רואים? יש להם, זה חוסך להם הרבה בראות. הרבה בראות. גם הצדדים שיש להם של הגג, שיורדים למטה, וגם ברבור עצמו, הברווז עצמו, תראו איזה ראש יש לו. מה זה? הפרה לקח להם את כל שדה הראייה. חברים, איזה כושר עשיתי להיום, וואי, איזה כושר. מי שרוצה לאכול בגן, לפתוח שולחן ואחרי זה רוצה להוריד את האוכל, יכול לבוא לעשות פה בברבור. אחלה ברבור. הנה הברבור הזה גם חוזר. הוא גם נחזור. יש אפילו פתוחים לגמרי, אני רואה, אבל הם לא בתפקוד. יאו, הברבור. Thank you, Kapulka. I'm enjoy a lot, thank you. Yeah, amazing. Thank you. רגע. בוא נניח פה. הנה, אנחנו את החליפה שלנו פה. Thank you, קפונקה. Thank you. ביי. שלום, תודה. שיהיו מבסוטים. וגם אנחנו מבסוטים. וזה נאמר, ישתבח. סידר לנו גנים והכל לחשבון. ישתבח שמו שסידר לנו את המסודרים שיסדרו. ממש ככה יפה, להתפנק. עכשיו בואו נעשה פה את ההמשך.
בואו נראה לאן הגן ממשיך. וואלה, זה גן, אתם יכולים ללכת פה לאיבוד. לבוא, לטייל, להתפנק. ממש נחמד. תביאו כדור, תביאו מדקות, תביאו משחקים. יכולים להעביר פה אחלה יום נחמד וכיף, עם מוזיקה טובה. תביאו לכם רמקול קטן, שבו לכם. יכולים לעשות לכם יום נחמד מאוד. הנה עוד מפה. אם אתם מבינים מה זה אומר, למה מבינים במפות, שימו לב, שימו לב. זה סוגרים את זה, עושים טיפולים פה, עושים טיפולים שמה. והנה עוד גן שעשועים, כן, יותר גדול. בואו נראה לכם אותו. בואו ניכנס לגן. בגן העדן של ילדות. שימו לב, יש לכם גם פה מתקני כושר. קטנים כאלה ככה כמו שיש לנו. וואי, נחליק פה. יש לכם פה מתקנים, יש לכם פה גם נחמד. שם עוד מגלשות ועוד נדדות. הנה ועוד בודות כאלה של שנת 2000. הנה כל פעם משתדרגים. העולם של דיסני. הנה, אתם רואים פה כל מיני בודות שזה הדיסני של פעם. דיסני עתיקים. חתול, מה זה? מה זה דורכים עליו? אנחנו לא רואים אותך, את מסתובבה מדי. יושבים, מבסוטים. הנה, פה יש לכם עוד שירותים, אתם רואים? תקשיבו, הפדלים האלה משחררים. משחרר את הרגליים. לפעמים אתם הולכים הרבה בפארק, אתם רוצים לשחרר את הרגליים, אבל נחמד, זה עושה פעילות שמשחררת. אתם עושים פה 10 דקות בדבר הזה, ואחרי זה יכולים להמשיך את הטיול בפארק כאילו לא הלכתם. זה רעיון נוסף למה לעשות. פה יש גשר שאפשר לחצות, אבל אנחנו נעשה סיבוב. שימו לב, מטיילים, באו, צלם הבחור. על אותו ספסל ישבנו, חתולי.
כן, אתם רואים? זה הגשר שרצינו לעבור אותו. וזה המשך האגם מים. וואלה שיפתחו אותו, מה? למה לא פתחו אותו? יש פה אגם גדול. יכולנו לעשות את זה בסירה. אז אם אתם שומעים פה מתאילנד, יפתחו לנו את הגשר. נמשיך ככה עם הסירה. וואלה תענוג. וגם בארץ ילמדו לעשות לנו גם סירות חינם ככה. אגם יפה, ככה נסתובב. שיהיה גם במים, גם ביבשה, נוכל לעשות מגוון, שיהיה כיף. איזה מקום נחמד, שימו לב, מקום עירוני, מלא בניינים, מלא זה, ויש לכם פה ככה. אנחנו על שביל אופניים, יש פה שביל אופניים חברים, כן? אתם מזכירים אופניים, כמו מה שאתם רואים, השביל אופניים. אפילו השוטר לא נוסע על השביל אופניים, אז אנחנו בסדר. יכולים ללכת על השביל אופניים. הכל בסדר פה. אין פה איזה פקק או משהו, אז הכל טוב. הנה פה יש לכם, אתם רואים כל מיני חנויות כאלה. אני לא יודע משום מה היום, עכשיו הוא לא פותחים או שהם פתוחים בבוקר, לא יודע איך זה עובד פה. כן, כרגע מה השעה אצלנו, בואו נגיד לכם. פה השעה, כן, 5. איזה יופי, אתם רואים את כל נטעות כוח פה, חוצים פה, זה נראה כמו תנינים כאלה, נחמד. תראו את הבניינים ככה ברקע. ניו יורק סיטי, אין בנקוק. יפה מאוד, יפה. הלאה, אבל אם רוצים להיות בקבוק שנייה, חברים, איפה אתם? הנה עוד מכון כושר, וואו, תקשיבו, ראיתם? מגוון מכוני כושר יש פה, כל אחד בסגנון שונה, בסטייל שונה, מקום המנדט, ובכל מיני סוגי חידושים. מה זה? מה עושים עם זה? בואו נראה. וואלה, לא יודע מה, אולי עומדים על זה, עושים כל מיני תנועות של מתח. אתם רואים? שיהיה יפה. מי שרוצה מכון כושר, חברים, בואו לפה, יש לכם בחינם. יש לכם מריצות. שמה בהתחלה שראינו שכל מיני דברים שאפשר גם לבוץ עליהם, ואופניים וכאלה, וגם לברבור יש פדלים. הנה רכבת, אתם רואים את הרכבת על הגשר? ממש, כל פינה פה יש מטרו, לוקחת אתכם לכל מקום. רוצים להם ביקר, רוצים לזה, יש לכם אוטובוסים. יש לכם גם נהר, לא רחוק מכאן, שאתם יכולים להגיע לכל האזורים במלקוק דרך הנהר. ממש סירה עולה לכם, לקחת כמו אוטובוס שיש לכם סירה, עולה לכם שקל 60, 160, כמה? כן, שקל 60. 16 בת.
הנה סירה אומרת לכם, ניקח אתכם לשוק הצף, לשוק הזה, נעשה לכם פה סיור של שעה, שעתיים, תשלמו לנו 1,000 בת, 100 שקל, 150 שקל. או שאתם תיקחו סירה שהיא כבר נוסעת, סירה ציבורית, תשלמו שקל 60, תגיעו לאותה נקודה שאתם רוצים, גם תישארו כמה שאתם רוצים, אתם לא מוגבלים בזמן, יכולים לחזור מתי שאתם רוצים, ויכולים לחבר לכם את הנקודות. יש לכם מפה, אתם רואים איפה כל הנקודות, יכולים לשאול אותם במודיעין שם, שאתם קוראים את הכרטיס, איפה המקום הזה, איפה המקום הזה, לעשות לכם סדר בדברים ולהתקדם לאן שאתם רוצים. וגם פה מבחינת מוניות, דברים, יש לכם פה אוטובוסים, יש לכם פה רכבות. ממש, ב2 שקלים, 3 שקלים אתם מגיעים לכל נקודה. במקום שתשלמו 200 בת, 300 בת, 100 בת. אבל תלוי כל אחד בכיף שלו ובסבבה שלו, אבל את האפשרויות יש, ישתבח שלנו. כן, זה מלונות פה באזור. מתחילים לכם, שמעו, באזור פארק לומפין, יכולים למצוא את המלון הכי זול שאני מצאתי, 30 שקלים, 30 שקלים, חדר, מסך, מיזוג, הכל חדר פשוט, לא ברמת יוקרה, אבל חדר פשוט, בסבבה, שאתם יכולים לחיות בכיף, 30 שקלים. לאחר מכן, אם אתם רוצים חדר שנראה יותר טוב, יותר יוקרתי, יותר זה כבר 60 שקלים. 60 שקלים אתם מקבלים חדר שנראה מלון, נראה איכותי, נראה ממש כאילו, איך אומר, יוקרתי. וכל השאר ומעלה, זה כבר עניין, איך אומר, כל אחד והסבבה שלו, אבל התנאים אותם תנאים. כל אחד, איך אומר, 100 מחירים ומעלה, 160 ומעלה, זה כבר עניין של טיפ. כן, תראו, שימו לב לאגם, הנה חזרנו פה. הנה, פה יש עוד מזרקה גדולה. תקשיבו, הפארק הזה לא נגמר. הנה, פה יש לכם, אתם רואים על הבניין הזה, עוד מצפה. לא יודע איך קוראים לו, אבל תראו אותו. איך אני רואה שיש מצפה, שימו לב, פה יש פה חלון גדול למעלה. אתם רואים שאתם יכולים לצפות. כנראה יש גג גם למעלה אולי, כן? זה תשאלו אותם. אבל אם אתם צופים רק מהחלון, זה לא שווה. כבר תעדיפו ללכת לבניין שקוראים לו BKK. שם זה בניין מאוד נחמד, וגם יש לכם זכוכית שאתם יכולים לראות את הקרקע. בניין גבוה גבוה, זאת אומרת, אתם רואים, פתאום מסתכלים למטה, אתם רואים, וואי וואי, את כל הגובה. איפה זה ה-BKK הזה? איפה הבניין הזה? לא רואים אותו מפה. שימו לב, אנשים רצים, איזה מרחב של גן עצום. כן, אבל זה לא רחוק מפה, ה-BKK לא רחוק. ממש עניין של איזה, אולי גג, קילומטר מכאן. אבל הוא הרבה יותר גבוה מכל הבניינים כאלה שאתם רואים, הוא נראה לי הוא הכי גבוה בבנקוק. תרשמו בגוגל מקסימום, תראו BKK, תראו את הבניין. מקום נחמד מאוד להיות, לבקר, מי שרוצה. אחלה אטרקציה להיות בה. פה יש לכם עוד פינת שירותים.
נתחיל השעה, אנשים מתחילים לרוץ, חברים, יאללה. איצי! איצי! קפון קאפ! קפון קאפ, סוואדי קאפ, סוואדי קאפ. קפון קאפ זה תודה, סוואדי קאפ זה... אהלן, אהלן, שלום, שלום. וואי, יש לכם פה מגרש כדורסל, חברים? אם אתם אוהבים כדורסל ורוצים לראות את היכולות שלכם, יש לכם פה מגרש, שימו לב, שימו לב. כן, הכניסה מהצד, אבל בואו נצלם אותה מפה. שימו לב. יש לכם פה מגרש, כאן אתם רואים, כן. מצליחים לראות. יש פה ויש שם הרבה חבר'ה. הנה, שם כבר הם עושים טורניר, שם הם משחקים טורניר. יש לכם כדורסל, חברים. וואי, ואם אתם רוצים מכון כושר, אתם אומרים, שמעו, אני רוצה מכון כושר, הלאה, ממוזג, עם מתקנים, ככה, כמו שאתם רגילים בקניון. הנה, יש לכם פה מכון כושר אורגינל, חברים. אורגינל, כל המתקנים, מקום ממוזג, אופניים, הכל מהכל אני רואה פה. כן, אם אתם מצליחים לראות דרך החלון, בואו נראה. רואים או לא רואים? הנה. משקולות וזה, הכל, כל סוגי המתקנים. אתם רואים, הבחור פה מרים משקולות. יהיה לה רגליים. קיצור, הכל מהכל, ממש מכון כושר שמכבד כל מכון כושר, ממש יפה. זה המקום, זה המקום. בואו נשאל אותו כמה זה עולה בשבילכם. How much if I need you know the price? Yeah. How much? What? Number? I know the money. If I want one time to go, if I money, you know how much? יש לכם פה קופה. אוקיי, I ask him. How much for one time this gym? Member only first step 300 baht for 1 year. For one No one time, no one day for 1 year. For only for 1 year? Yeah. Okay. For 1 day, not it. For 1 year, how much? 300 baht. 300. יפה. 300. 300 is like this. 300. 300. Pay, you want to pay No, not now. the gym? No. But this for 1 year. 1 year. 1 year. No have one day. אוקיי. אז thank you so much. מדהים. Thank you. אתם רואים, אתם מקבלים ככה כרטיס כזה, שיש לכם, זהו, הייתם 300 בת לשנה, חברים. יש לכם מכון כושר מכובד, מקום איכותי, thank you. אמרנו פה לשומר תודה. וואלה, ראיתם, 300 בת. 300 בת לשנה, יש לכם מכון כושר, מה זה? תלמדו בארץ, מה זה? תעשו גם שירות לציבור יפה כזה, יש אנשים, זה כושר, זה בריאות. הנה, אתם רואים, מקום נחמד. סך הכל מתקנים שגם לא מתקלים. לא שזה אוכל, או שזורקים את המזון, או שזה גודל איפשהו. יפה. אין להם בשביל יום אחד, אתה משלם להם מחיר של יום אחד לשנה. יש לכם מכון כושר, ובואו נראה, יש פה עוד מגרש. אם המגרש כדורסל שם מלא לכם, הרבה אנשים, מלא עניינים. וואי, יש לכם פה בריכה, חברים. וואי, אני רואה פה. מה אני רואה פה? בואו נראה מה אני רואה פה. בואו נראה. הנה, יש לכם פה בריכה, אתם שמים לב? יש לכם בריכה, זה חלק מהמכון כושר כנראה.
בואו נראה, בואו אנחנו... אם אנחנו כבר פה, נגיד לכם מה קורה פה. מה קורה פה, מה קורה פה. איפה נכנסים לבריכה? איפה נראה לכם שהם נכנסים? אנחנו נאתר אותם. הנה. אנחנו נגיע אליהם. ככה שתדעו מה יש פה, אתם רואים? וואלה. עכשיו הכרנו רק את ברבור, אבל הנה. יש ברבורים גם, יש גם בריכה גם לאנשים. Excuse me, how much for one day here? Huh? For one day, how much the pool? For 1 year? This like a gym? Like a gym? This same? אוקיי. this same, אנו המכון כושר קשור לזה. משלמים 300 בת חברים לשנה. באים, נדע, ואחרי זה יכולים לדע לתרום את הכרטיס אולי למישהו, לא יודע איך זה עובד. אבל וואלה, אתם יכולים לגור פה גם נחמד, אזור כיפי לגמרי. אזור רגוע, אזור שאתם עוברים בחנויות, נכנסים, יוצאים, הכל פה מגוון, לא כמו... יש אזורים, כל אחד מה שהוא אוהב וזה. יש אזורים באים, כל החנויות, אותו סגנון, אותו רעיון, אותם בגדים, אותם אקססוריז. פה זה מקום ממש כמו תל אביב. יש לכם הכל מהכל. ואם אתה רוצה תקנה, ואם אתה לא רוצה אל תקנה, הכל בכיף ובסבבה. ואם אתם רואים, יש לכם פה בריכה גדולה, ממש, אתם יכולים לשחות, רונדלים. 300 בת לשנה. וואלה, ואם אתם משחקים טניס ורוצים טניס, זה גם חלק, אתם יכולים, שילמתם על המכון כושר, קיבלתם בריכה, קיבלתם כדורסל, לא יודע אם הכדורסל הוא חינם או שזה כן, גם יכול להיות לזה חלק במכון כושר. שימו לב כמה כדורים פה מעיפים לנו. יש לו שם סלסלה, כפרה, והוא מרביץ את הכדורים לשם, למה הסלסלה מלאה, הכל טוב. הוא מאמן את החבר'ה. מביא להם כדורים, פעם להוא, פעם לזה, וכל אחד פה מוכן להביא את המכה שלו. כמה פדררים, מפדררים פה את הכדורים, יפה. אתם רואים, יש לכם פה 2 מגרשים, יכולים לשחק, יש לכם פה מאמן גם. אתם רוצים סתם להתאמן, יש לכם פה מישהו שימסור לכם וזה. אתם רוצים לשחק, יש לכם פה מגרש פנוי, יכולים לשחק עם החבר, עם הזה. יש לכם מגרש כדורסל. מגרש טניס, בריכה, מכון כושר, כל זה ב-300 בת. לא ליום, לא לחודש, לשנה. שימו לב, באזור יוקרתי, אזור נחמד, וגם מחירים פה מאוד זולים, לא לתיירים. איך אומר? מחירים, אנשים פה יוקרתיים, מבוססים, ואתם רואים פה חולצות של הכדורסל, NBA, שמוכרים לכם את זה ב-200 בת, אומרים לכם 150 בת. פה חולצות טישרט עם ציורים, עם הכל, מה שאתם רואים. המחירים, איך אומר, קבועים 10 שקלים. אם אתם רוצים מותגים וכאלה, זה עולה 30 שקלים, 40 שקלים, שזה באורגינל. פה יש איזה מבנה, אני יודע, עושים עליו איזה שיפוץ כנראה. רואים אותו בפעילות של שיפוצים. וואלה, וכן, עשינו לכם פה הקפה. בואו נראה אם הוגענו לאותה אחת שמוכרת שתייה. וואלה, חברים, הכרתם את פעם קלומפיני. ממש, הכרתי אותו איתכם. הכרנו אותו ביחד, נחשפנו, מקום מאוד מאוד נחמד. אם אתם מגיעים, כמו שאמרתי לכם, זה ליד רחוב, קרוב לרחוב, קוראים לו? סטון, רחוב סטון. וזה במרחק של 20 דקות הליכה, 2 קילומטר, 2 קילומטר וחצי מ-MBK, אם אתם מכירים MBK, אזור MBK. מאזור MBK,
וגם במרחק של 2 קילומטר, 2.5 קילומטר מאזור צ'יינאטאון. אוקיי, בואו נראה, פה יש יציאה, אם לוקחים פה את הימינה. ראיתם, מקום נחמד, יפה מאוד. לבוא, לטייל, לפתוח פיקניק בכיף. כן, אבל אל תשכחו לא לעשן, שלא בטעות יבוא עליכם ולא ישתות אלכוהול. שלא יחפשו אתכם. אתם רוצים, כמו שאמרתי, אתם יכולים להזכיר אופניים אם בא לכם. כן, למרות שראיתם זה פארק, לא צריך יותר מדי... יכולים גם ברגל, בכיף, בנוח. אבל אם אתם רוצים אופניים לספורט, ולא רוצים ללכת לאופניים של המכון כושר, כמו שראיתם יש פה מכון כושר בחינם, הרבה מכוני כושר. אתם רוצים גם אופניים, אתם יכולים להזכיר אופניים עם הברקוד, כמו שיש לכם את הקורקינטים בתל אביב, יש לכם פה אופניים. אבל נראה אם יש פה יציאה, מוצאים פה יציאה. מה שיחשבו שאני ספורטאי כמוהם, רק שאני עושה את זה בהליכה. זה קישוט יפה פה, שימו לב, שמו פה לכם בטון, אם יש אזעקות, יכולים להשתחל פנימה. יפה, רעיון, מצאו שתי בטונות, אמרו לה, זה קישוט יפה. הנה, יש לכם פה גם כאן, לאורך כל הרצועה. ממש מקום יפה חברים, מרכז העיר. מקום ממש נחמד. בכל מקום יש לכם פה איזה מתקן כלשהו ששמו לכם אותו בכל מיני רעיונות. בואו נראה, נעשה לכם פה זומין. אתם רואים זה, אתם תופסים ועושים נד. וזה איזה חזק, תקשיבו. שעשע פה, שעשע. אתם יכולים לעשות ריצה ותוך כדי לעבור לתרגיל הזה, לעשות פה, הנה יש לכם פה משקולות מבטונות, בטון. אתם רואים אבן? נחמד, תקשיבו, יש לכם פה כל הסוגים, כל החידושים מתקופת האבן עד 2025. חדשים וגם ישנים. על התענוג. אז אולי יכולים לשבת על הגב, ככה לגלגל את הגב על זה, לשחרר את השרירים. כל אחד יכול למצוא לו הרבה רעיונות. ממש יצירתי פה. אני הולך כמוהו, אני איתו בקצב. גם אני ספורטאי. קבענו להיות ספורטאי, אבל על הדרך אנחנו, אתם רואים? מי שלא לשמע, בא לשמע. אנחנו, איך אומר, עושים את זה בטיול, הוא עושה את זה בסדר, בכיף, שומע מוזיקה, נכנס לקצב. הם נהנים ואנחנו נהנים וכולם נהנים. אחלה פרטיה. זה בבר וזה בבופה. פה ראינו הצער, פה ראינו את זה. חברים, אתם היום מומחים. הנה הבינקבק עם השעון. וואלה, השעון הזה עבד לכם מכוון, כנראה הוא לא מכוון. אתם רואים 3 נשאר 3. בואו נעשה לכם זום, תראו שה3 נשאר 3. ממש 3.5. הוא החליט שהוא 3.5, הוא עקש ככה.
וגם פה שלא תהיו לחוצים בזמן, אז הוא אמר אני רוצה שתהיו רגועים, שתהיו סבבה, הכל טוב. הנה פה, אתם רואים? לא לשתות, no drink alcohol. פה הם לא אומרים את המחיר של הכנס, אבל ראיתי פעם אחת איזה גן, רשמו 2,000 בת, אם אתם מעשנים או... לא רוצים בטח שאנשים סתם ישבו עכשיו ככה על הספסל, יעשנו להם פה כל היום. למה יכול להיות להם פה, אני יודע מה האטרקציות שהם חושבים, ולא לעשות להם פה על האש. ולא לזרוק להם זבל על הדשא. כן, אתם אוכלים על הדשא, יושבים, עושים איזה קמפ יפה. אחרי זה תרימו ככה, תסדרו להם. אז תצאו ידי חובה שלא יביאו עליכם איזה 200 שקל עכשיו. והנה אתם רואים? האריה של ירושלים. זה דוב אחי. גם דוב הוסיפו לנו. יש לכם פה. שימו לב, שימו לב. השטחים, יפה, הכל נחמד. ראיתי פה, רוצה להראות לכם. יש פה מפה, בואו נצא לכם את המפה. האנשים שמבינים במפות. אתם יכולים לצלם מסך, להסתכל, לעצור, לראות מה רשום פה. איפה אנחנו? אני לא יודע איפה אנחנו. אנחנו פה אולי? 47. היו ערים, אתם רואים, אנחנו כאן חברים. אנחנו כאן. אתם רואים, זה השמות שלה. אבל רשום בתאילנדית הכל, לא? הנה גם באנגלית טיפה. שימו לב, שימו לב. חברים, היה לנו חוויה נחמדה כאן. אתם רואים, זה האתר אינטרנט שלהם. כנראה אתם רוצים, תבדקו, תראו מה זה אומר. מה זה לגבי אופניים. תקראו גם. נתנו לכם פה את הכל. רגע, מה יש פה? יש פה מחירים משהו. רגע, אז להם את הכיסאות, מה קרה? מה זה? מה זה? מה שם פה? זה מחירים. אולי זה אופניים שמזכירים אותם. אתם רואים? אבל אני לא רואה פה אופניים, זה כנראה אולי הם היו... זה האופניים, כן, אתם רואים זה האופניים שהם הברקוד וכו'. בואו נראה את המחירים, יש פה כיסאות שמפריעים, בואו נזיז אותם רגע. אפשר להזיז אותם, לא, תזיזו. שימו לב. בואו נזיז אותם רגע כדי לראות מה קורה. זה המחירים. 10 בת. 15 דקות פרי, 15 דקות חברים זה חינם. לאחר מכן 10 דקות, מה זה 15, מה זה? בין 15 דקות לשעה זה 10 בת. 3 שעות 20 בת. עד 5 שעות 40 בת, 4 שקלים, כן? בוא נדבר בשקלים. 6 שעות 60 בת. ואז לאחר מכן 8 שעות 80 בת. כל שעה, כן? אחרי 8 שעות 100 בת. כנראה 100 בת זה כבר ליום, אתם מבינים? 100 בת זה ליום, וואלה, החכמנו, הבנו, הכרנו גם ביחד. עשינו טיעון נחמד פה בפארק לומפיני, מכירים את פארק לומפיני, כן, זה האזור, שלכולנו המשך יום מדהים, תהנו, מה זה, יש לכם גם פה קניון ממול, אני רואה, יכולים לבוא, להתעברר, יש לכם מזגן גם במכון כושר וגם כאן. ופה גם אולי יש לכם פה, אתם רואים עוד מקומות, עוד מבנים, ממש זה רחוב שיש לכם פה עשרות קניונים, גם כאן וגם ברחוב סטון, רחוב סטון יש לכם איזה 5 קניונים, ממש כל איזה 10 מטר עוד קניון, ואתם חוצים כביש למקביל עוד קניונים, ממש מקניון לקניון, וחנויות, וכל הקומות למטה חנויות, וכל חנות אחרת בסגנון אחר, בסטייל אחר,
ונכנסים לחנות קטנה ואתם מזהים שזה כמו המשביר, ממש מרחבים גדולים והכל ענק ועצום, מקום נחמד ויפה במרכז העיר בנקוק. שיהיה לכולכם המשך יום מקסים, תהנו חברים.